מסביב לעולם עם 4 ילדים יצאנו לדרך. אבא תאחל לו שיהיה לו נסיעה טובה ודרך צלחה. ביי. שלום. שעה 8:30. אנחנו יוצאים למסע שלנו. אנחנו מתרגשים ממש. נרדנו 2 לילות. ניפגש בראש השנה. וזהו, הכל ארוז, יוצאים לדרך. מאוד יפה לך, אבא. זהו, הבית ריק. תודה רבה בית שהכנת אותנו. תקופה מדהימה. מסתיים. חדשה. מתחיל. אצלנו שלום, ברכנו שלום. זה היה ממש נשיקה האחרונה. לפני הטיסה. ביי. נפרדים גם מהבת הבכורה שלנו, שתהיה בידיים טובות. גם נביא אותי בקוטה. יאללה, יצאנו לדרך. איזה סבא אלוף שבא ללוות אותנו. זה השלב שהילדים ממש מתחילים להקל, והפרדה אפילו מאבא שלי נהיית כבר קשה. נכון? מה היית עושה שאתה להגיע לאבא שלו? מתקשר? איך? ואז מה, זה היה עוזר לגעגועים? זה היה עוזר לך להתגבר? יפה! פרסי, אומרים שזה דומה לסבא שלך. וזהו, עכשיו באמת נפרדים. זהו, די, יאללה. מספיק עם הבכי, זהו. מעכשיו אנחנו, ברוך השם, שמחים בשמחה. לא, יאללה. הכל בסדר, שוקית, יאללה, קדימה. מאוד ממש יפה. לא רצו לקבל עכשיו מאבא שלי. תביא, מרשים, זה יכולות. איזה ככה יד פה. שלום! מלא. הלחץ מתחיל להשתחרר. טוב, כמובן שעוברים בעמדה של פספורטה, רגע קצר, אחרון בקדש. נפתח את השעון. זה רקיע. רקיע דוחף? איפה מטוסי? יאללה, נמוצות, טיבה! וואי, נטייס! איזה עולה של המטייס! זה הדלת של המטוס. ומי נכנס עכשיו למטוס? הפרידות הן קשות, נכון? והן מרגשות ועצובות. וואי, איזה כיף! So nice! תמיד נרדם בקלות, ואתה? אתה מי שהיית קטן, היית עושה לנו צ'יקי בגוסות. אוקיי, אז אנחנו עכשיו פה, עוד איזה 2.5 שעות אנחנו נוחתים באבו דאבי, ואחרי זה יש לנו עוד איזה 2 שעות בשדה תעופה של אבו דאבי, ואז הטיסה שלנו אנחנו מגיעים כזה